אנחנו פותחים עם התפתחות מעניינת במאבק הישראלי בתנועת ה-BDS. אתר חדש שהוקם על ידי המשרד לענייני אסטרטגיה והסברה מבקש סוף סוף להחזיר תגובה ציונית הולמת. הנה האתר לפניכם, www.4il.org.il. האתר הזה מבקש מכם לבוא ולהשפיע על השיח ברשת, לצפות, לקרוא, לשתף ולהגיב. יש שם חומרים שאפשר לעשות בהם שימוש, ביניהם קריקטורות וסרטונים בעד ישראל הפעם, כתבות, אפליקציה מיוחדת בעברית ובאנגלית. הנה סרטון אחד לדוגמה. Want to protect Israel with these 8 simple steps? Here's what you could do. Invent a rare disease to get time off work. Man, it's pus everywhere. Fly for 11 hours in economy. Taxi! Arrive in Israel. Take 3 buses until you reach the Syrian border. Join Israeli humanitarian aid and save the lives of wounded Syrian citizens. Enjoy a plate of the best hummus with people of all religions. So are you guys in a band or something? Upload your travel photos to Facebook and Instagram and share the truth about Israel. And finally, return back home, just to discover that the lies about Israel are still spreading, and even that your good intentions have been used against you. התסבוכות המדיניות בחוץ ואלה שבפנים לא פעם ולא פעמיים מתנגשות. התוכנית להרחבת קלקיליה, זוכרים? גם בנט זוכר, והוא מתכוון להמשיך להזכיר אותה לראש הממשלה נתניהו בכל מקום, בכל אשר הוא יוכל. משל הייתה מנהרה בצוק איתן. מה שאתם רואים כרגע זה דגל פלסטין בטולקרם. מי שמדבר על הקמת מדינה פלסטינית ומי שהשבוע דיבר על לייבא מלבנון, מסוריה, מיליוני פלסטינים לטולקרם, לקלקיליה, בעצם מדבר שהמקום הזה שנמצא על כביש 6 יהיה מלא בצאצאי נכדים ונינים של פליטים פלסטינים כועסים, ממורמרים, שיושבים לנו על הגבול, והם ימררו את חיינו. לא בטוח שראש הממשלה גם אהב שהשרים בנט ושקד מצאו להם לנכון לנהל מטעמם את המשבר שהתהווה מול יהדות ארצות הברית. הרי נתניהו מינה את הנגבי למצוא פתרונות למשבר מטעמו. הבעיה היא שהנגבי לא משהו עם סרטוני פייסבוק. ובנט, כן. זאת רחבת ישראל שהקמתי לפני 4 שנים, וזה נקרא פשרת הכותל 1. הפשרה הראשונה והיא תקפה. גם היום, אם תיסעו לשם, תוכלו לראות את זה. אבל אתמול, בעצם בלחץ של המפלגות החרדיות וחלק גם משותפיי במפלגתי שלי, בעצם אותה פשרה בוטלה. נורא חשוב לי לומר, לא פוצצו את פשרת הכותל, כל אחד יכול להתפלל ברחבת ישראל. גם יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד חשב אולי לבקר בכותל ולהביע את מחאתו, אלא שזה היה גורר סיקור נרחב באתרים החרדיים. ובקצרה זה היה מוסיף שמן על המדורה הבוערת ביחסים שלו עם ליצמן ודרי. אז מה עושים במקום? את הדבר הרגיל. כותבים טור, הפעם באנגלית, ומקריאים אותו בפאטוס בישיבת עשייה. Do not give up on us. We have no intention of giving up on you. We are one people. It might take time, it might take elections, but in a democracy, the majority decides. And the majority in Israel wants to be one nation. If you distance yourself from us now, you reward those who are trying to divide the people of Israel. Jews don't give up on each other. We will fight this together until these two decisions are canceled. As they say in your synagogues and ours, this is exactly tikkun olam. כן. ומה יש לדוד ביטן להגיד על מה המצב הבלתי נילים של יאיר לפיד לנסוע בנתיב האמצעי ולאותת ימינה כל הזמן? הנה התשובה. לפיד הוא עושה ספינים כל היום. זה יכול להגיד מה שהוא רוצה. פתאום הוא נהיה ימני, פתאום הוא בעד דברים מסוימים. הגישה אצלו זה ללכת על דעת הקהל. הרי כל מי שנגד נתניהו חונה אצל לפיד היום, נכון? הוא לא חונה במפלגה הודעה, הוא לא חונה במרץ. אתם חוששים יותר מלפיד מאשר... לא, אנחנו לא חוששים. אין מי שיכול לנצח את נתניהו. נתניהו היום, עם כל הכבוד לכם, נתניהו היום הוא נכס אסטרטגי מבחינה מדינית לליכוד, למדינת ישראל.
כן, מה שברור הוא שכן לפיד או לא לפיד, בלשכת ראש הממשלה באמת לא צפו את המשבר עם יהדות ארצות הברית, איומים בהפסקת תרומות, ביטולים של ארוחות צהריים בכנסת. איך יוצאים מהפלונטר כשגם בפייסבוק הרפורמים פשוט לא נחים? The government of Israel is joining with the Jewish agency to invest in strengthening reform and conservative communities within Israel to ensure that the Kotel is a source of unity for our people, not a point of division. עשו לו אבו מאזן. טוב, לא נורא, יש מי שיפשר, שידאג לסדר את הכל, יהדות התפוצות כמובן בידיים טובות, ותמיד אפשר להציע להם שיתוף פעולה בפרויקט מדע כלשהו. ביקור בזק, ביקור של פחות מיומיים, כדי לעשות כאן שני דברים עיקריים. הדבר הראשון הוא להודות לצ'כיה, המדינה הידידותית ביותר לישראל באירופה. היחס החם והאוהב למדינת ישראל שנמשך הרבה מאוד שנים, ויתר סט בשנים האחרונות, כאשר אתם מתייצבים לצידה של ישראל, אתם מתייצבים לצידה של האמת. מה שלא ברור, למה לא לערב את הנשיא ראובן ריבלין? לא הרי אף אחד לא יעז לבטל ארוחת ערב. הנה תראו, נתניהו אומר תמיד תהיו כחלונים. כחלון אומר תהיו ריבלינים. הנשיא כדי להיפגש עם כבוד נשיא המדינה, אנחנו נוהגים להיפגש מעת לעת, ואני כמובן מעדכן אותו במה שקורה באתגרים שלנו, מה עשינו, מה אנחנו הולכים לעשות. אלה פגישות חשובות עבורי, ואני מקבל ממנו כמובן את התובנות, המלצות, מדי פעם גם מחמאות, מדי פעם גם ביקורות, אבל הוא נשיא מדינתנו, ואני גאה להיות פה מעת לעת ולשבת עם הנשיא. טוב, בזמן ששר האוצר שואב עידוד מנשיא המדינה, במפלגת העבודה עד הרגע האחרון מנסים המועמדים לשאוב עידוד מאחרים. אחרי שהמועמד מלא הקריזמה אמירם לוין העביר את תמיכתו לאבי גבאי, נחשו מאיפה מקבל הרצוג את התמיכה שלו. מפלגה שהחליפה הרבה מאוד ראשים ויושבי ראש, ונחשבת למפלגה שעורפת ראשים, תפסיק עם המנהג הנלוז הזה. יותר מזה, אקרא מכאן למתמודדים אחרים להצטרף לבוז'י וללכת ביחד כצוות, צוות שמגלם בתוכו את כל האיכויות שקיימות היום במפלגה שלנו. מי שעבר את שלב התמיכות מבחוץ הוא אמיר פרץ, שכבר חושב שניצח את המרוץ הזה בכלל. בטוויטר הוא מגיב עם משפטים כמו כשאני ארכיב ממשלה, ובשבתות תרבות הוא נוקב אפילו בתחזית פוליטית ממשית. אני מעריך, אם אני מנצח ב-4 ביולי, המפלגה קופצת, בארבעה ביולי יהיו הבחירות, בשבעה ביולי אנחנו ב-20 מנדטים, ומשם השמיים גדלו. טוב, היא לא תעפיל לסיבוב השני וכמובן גם לא תזכה, אבל דינה דיין עשתה פה קמפיין בכלל לא רע, כזה שלא מביא קולות, אבל בטח ובטח מכניס לתודעה. תכלס, אנחנו לא באמת מעניינים אותם. מבחינתם, הראש שלנו רק בכדורגל. חבורת עסקנים, שוחה. מושחתת, מסובבת את היהדות על האצבע, הפכו אותה לגועל. איפה המסורת של בית אבא שגדלנו עליה? זו שלא שופטת אף אחד ולא נדחפת לחצר של השכן. את הבוקר שלנו אנחנו פותחים במאבק לשים אוכל על השולחן, לשלם חשבונות, להרגיש חלק. ובינתיים סובבים. אפרופו מסובבים, אם היה לה את הכסף שיש לאראל מרגלית, בטח גם היא הייתה מוציאה סרטונים בקצב של אחד לשעה, כאלה שיקפצו בין תדמיות. פעם הוא האיש הנוקשה, זוכרים קיבינימט, ופעם הוא האיש הרך. אני זוכר את הקיבוץ בגיל צעיר. אני זוכר את אמא ואבא. אני זוכר את בית הילדים. אני זוכר בתור ילד מאוד קטן, הולך לאולם ספורט ומנסה להגיע לסל. בסוף הצלחתי. כרמל הייתה כמו בית קטן בערבה. זה היה המקום שבו התבגרתי כנער. והגענו לירושלים. הורים שלי רצו שאני אלך לגימנסיה העברית. ואני זוכר שהגענו לגימנסיה, אמרו לי שכמישהו שבא מכרמל אולי יותר יתאים לי בית ספר אחר. נדמה לי שאפילו אמרו את המילה פריפריה. האמת היא זה מאוד העליב אותי. יותר בשביל אבא שלי מאשר בשבילי.
אוקיי, זה נראה כאילו סקר עומק קבע שהופעות פומביות של מיכל הרצוג צפויות לסייע לבעלה, אחרת אין דרך להסביר איך פתאום היא בכל מקום. אגב, שלא יאשימו אותנו בהאשמה מופרכת ולמען הסר ספק, אנחנו די בעד. אני קוראת גם לכם להשמיע את הקול שלכם, כי זה מה שחשוב בסוף. ברביעי ביולי להשמיע את הקול. בוז'י, עכשיו הבמה שלך. תודה רבה. חבר'ה, מה, היא לא מלכה, תגידו. מלכה. כן, על כל היופי הזה מסתכלת מבחוץ הזוגיות המקצועית ציפי לבני, עד שהיא תחליט באיזה מסגרת הפעם היא מתמודדת, היא מתפנה להנות מחוסר ההחלטה. אוקיי, אנחנו רוצים להתקדם עכשיו. לפני כן, דף הפייסבוק שלנו מופיע על המסך, כנסת ברשת בשורת החיפוש. אנחנו שם כל הזמן מעדכנים אתכם במה שקורה ברשתות, כל הפוסטים, הציוצים, הכל שם.